מסיבת סיום, שכבה ו', מחזור מ"ו רננים. ערב טוב וברוכים הבאים לטקס סיום בוגרי מחזור מ"ו, הגיבורים של בית ספר רננים. מכבדים אותנו בנוכחותם מנהלת בית הספר, הגברת שרון סתיו, סגנית המנהלת, הגברת סיגלי ששון, יועצת בית הספר, הגברת ישראל קוטלר, חברי סגל מורה רננים, הורינו הגאים ובוגרינו האמיתים. התכנסנו כאן היום לחגוג בריקוד ובשירה סיומה של תקופה משמעותית וחשובה בחיינו. אנו עומדים לפניכם היום ולא מאמינים שהפעם אלה אנחנו שלהיפרד לא ממש רוצים. מאוד מוזר ובלתי נתפס לעמוד פה ולהקריא ברכה של סיום ומילות פרידה. חכה רגע, יש לנו עוד 3 ימים. תן ליהנות עוד קצת מהמורים והחברים. קורל, את מאמינה שעברנו כל כך הרבה? תסתכלי לאחור על המסע שלנו בבית הספר. האם תוכלי לנסות לסכם במילים את כל מה שעברנו פה? את האמת, זה לא כזה פשוט. כשהגענו לרננים, הכל נראה אחרת. למדנו לקרוא בספר ולכתוב במחברת. היינו קטנים, מפוחדים וחוששים, אך מהר מאוד הכרנו חברים חדשים. חלפו להם השנים, גדלנו, התבגרנו, ועד עד לבית הספר התרגלנו. כתבנו עבודות ובנינו מצגות, ובעיקר חווינו חוויות נהדרות. במהלך השנים עברנו תהליכים של התבגרות, התפתחות ולמידה משמעותית. התמודדנו עם אתגרים שלא הכרנו קודם, יחד עם כל המדינה ואפילו עם העולם. מגפת הקורונה נכנסה לחיינו. היא לימדה אותנו להתמודד עם ריחוק חברתי ומושגים חדשים נכנסו לחיינו. תו ירוק, תעודת התחסנות, בידול, קפסולות ולמידה בזום. וואו, קורונה, מי זוכר? מרגיש כאילו זה קרה בדור אחר. עוד לא הספקנו להתאושש ולחזור לשגרה המלאה, ואז פרצה מלחמת חרבות ברזל. אלא שהפעם הכאב היה חד, כזה ששרף את הלב. כאב שאנו עדיין נושאים עמנו עמוק עמוק בלב. ושוב השגרה הופרה, ושוב נאלצנו ללמוד מרחוק. למרות הכל, הרוח לא נשברה, והצלחנו ללמוד, להתפתח ולהתגבר על כל מכשול. למדנו להאמין בעצמנו, ולהיות אחראים על מידתנו. חיזקנו אחד את השנייה. חווינו חוויות מעצימות, וביניהם גם הצלחות שעיצבו את חיינו. בתקופות האלו שאפנו לאחדות ולשגרה הברוכה. למדנו יחד עם הצוות החינוכי להרים את עצמנו מהמשברים. הצלחנו יחד לאחות את השברים ולא לתת לשום גורם להפיל את רוחנו. המשכנו הלאה והבנו שמילותיו של ההמנון שלנו עוד לא אבדה תקוותנו, התקווה להיות עם חופשי בארצנו, מקבלות משמעות אחרת. אני מזמין את בנות השכבה לריקוד התקווה.
נזמין את מי שהפיח בנו תקווה לאורך השנים, את עמוד התווך של בית הספר ועומדת בראשו. מנהלת בית הספר גברת שרון סטאר, עשה דברים. רוצה להעניק לך סיר פרחים כאות הערכה להיותך המנהלת שלנו. אנו רוצים להודות לך על הובלת הצוות ובית הספר בגאון, על כך שהיית קשובה לבקשתנו ודאגת לרווחתנו, גם בתקופות לא פשוטות. תמיד מצאת פתרונות יצירתיים ודאגת יחד עם הצוות לשגרת לימודים. דלתך הייתה פתוחה איתנו לשיחה ועם ההורים. גם ברגעים קשים ידעת לסייע, לתמוך ולהיות שם בשבילנו. היית לנו מנהיגה מעוררת השראה, מקצועית ואכפתית. בזכותך בית הספר שלנו הפך להיות מקום חם, תומך ומפרה. תודה. ברצוננו להודות לסגנית המנהלת, גברת סיגלית ששון, על כל מה שעשית למעננו, על הסבלנות הרבה שהפגנת, על המילה הטובה שנתת ועל העזרה בכל בעיה שצצה. הנך מוזמנת לבמה. ברצוננו להודות ליועצת בית הספר, הגברת ישראל הקוטלר, על היכולת שלך להקשיב באמפתיה, להבין את צורכנו ולתת לנו כלים להתמודדות. כל אלו תרמו רבות לצמיחה האישית שלנו. הנך מוזמנת לבמה. תודה לך, תודה שהבאת אותי לכאן, לארץ נוטפת דם באש, נמרוד השם, על שיר מעלה שצפת בדרכי הפתלתלה, ועל הגורל שכתבת לי עוד פעם. תודה לכם צוות יקר שליוויתם אותנו מכיתה א' עד ו' ובחרתם לעסוק במה שחשוב באמת, חינוך. תודה למנחות א' ב', יפה בראל, ירדנה ברנדר ושירה אזולאי. אתן אלו שקיבלתם אותנו בכל ועדה, שעדיין מבקרים בכנסת. ממחנכות ג' ד', צליל בכור ושרית אוחיון, שליוויתם אותנו במהלך הלמידה ובמיוחד בתקופת הקורונה. הייתם שם שהיה צריך להכיל אותנו, להקשיב לצרכים שלנו ולא ויתרתם לנו. תודה לכל אחת ואחת מכם, שנתתם לנו הזדמנות ללמוד באופן כל כך מיוחד ומשמעותי, גם בתקופות לא פשוטות. בזכות העזרה שלכם הצלחנו לבנות את עצמנו, ילדים עם דעות, חלומות ושאיפות. ציידתם אותנו בכלים רבים שילוו אותנו בחטיבת הביניים ובמהלך החיים. תמיד שיתפתם בסיפור אישי, חוויה מחייכם, ודיברתם איתנו בגובה העיניים. אנחנו מאחלים לכם להמשיך בעשייה המדהימה שלכם, עם תשוקה לחינוך ולאהבת ילדים. אתם צוות מיוחד. אורחים יקרים, מגיע להם מחיאות כפיים. אתם מוזמנים ללכת מהר. אבל פגשתי ילד חור וניסה אתכם למדנו על הערכים, על עצמנו ועל כל מיני תחומים ומקצועות מעניינים. תודה שראיתם אותנו מעבר לציונים. תודה שהאמנתם בנו ושלא ויתרתם לנו אף פעם ושלא נתתם לנו לוותר לעצמנו. תודה שתמכתם בנו, צחקתם איתנו ועודדתם אותנו. תודה שהכנתם אותנו לחטיבת הביניים, וכעת אנו חשים כי אנחנו יכולים להתחיל פרק חדש בחיינו. אני מתכבד להזמין את המחנכות שלנו, יהודית עשור ואיריס אלוש, לשאת את דברם. תלמידים, הורים יקרים, צוות בית הספר האהוב, אורחים נרגשים. אני ממש מבולבלת ולא יכולה שלא לחוש במגוון רגשות. מצד אחד, אני מלאת גאווה לראות את תלמידינו הבוגרים והוריהם נרגשים ומלאי אושר ושמחה. מצד שני, אני קצת עצובה לראות את שנת הלימודים הזו מגיעה לסיומה. אני כל כך מבינה אותך יהודית. המחשבה על פרידה צובטת קצת בלב, אבל בואי נתמקד בדברים החיוביים ונחגוג את הצמיחה והמסע של התלמידים שהתרחשו במהלך שהותם בבית ספר רננים. זוכרים תלמידים? 6 שנים עברו מאז. צעדתם לראשונה דרך דלת בית הספר, קטנים, סקרנים, עם עיניים בורקות ותיקים מלאים בחלומות. ניווטתם בין האתגרים של בית הספר היסודי. כשמסתכלים לאחור על המסע שלכם, ניתן לראות שמיום ליום, משנה לשנה, גדלתם לנערים ונערות מלאי חן וחוכמה, והפכתם לחושבים עצמאיים ובטוחים בעצמכם. לאט לאט, צעד אחר צעד, יד ביד, למדנו יחד, גדלתם יחד והתפתחתם יחד. אבל אז הגיעה הקורונה,
ואחריה מלחמת חרבות ברזל. אז במקום חלומות, פתאום מצאתם עצמכם עם מסכות, זום וחרדות חדשות. הזמן טס וחלף במהירות הבזק. זיכרונות רבים חולפים בראשנו. טיולים, פעילויות, ימי למידה אינטנסיביים, רגעים מצחיקים, בעיקר כשמישהו שכח את המיקרופון פתוח. רגעים מרגשים כשהצלחנו סוף סוף להיפגש פנים מול פנים. רגעים מאתגרים, כמו ללמוד חינוך גופני דרך מסך. ורגעים של התגברות, כשהצלחנו לעבור את כל זה בלי להשתגע לגמרי. אבל אתם תלמידים יקרים, הוכחתם לנו שאין דבר שיעצור אתכם. למרות כל הקשיים, למרות כל האתגרים, למרות כל החרדות, הצלחתם להתפתח ולגדול. גילינו יחד שאפשר להפוך כל אתגר להזדמנות של צמיחה והעצמה, וגייסנו את היכולות וכוח הרצון שלנו לצלוח את התקופה. הדרך לא תמיד הייתה קלה. היו רגעים של קשיים, אתגרים, ירידות ועליות, אבל לאורך כל הדרך ידענו שאתם שם. נותנים לנו את הכוח להמשיך, לחייך ולעזור לכם לפרוץ קדימה. רצינו להרחיב לכם את האופקים, להקנות ידע כללי בתחומים שונים ומגוונים, שברים, אחוזים, אקלים, יוון העתיקה ואפילו רעיון גדול. השתדלנו להקנות לכם ערכים של כבוד האדם, אחריות, אכפתיות, נתינה וקבלת האחר. אנו מקוות שערכים אלו ילוו אתכם במהלך חייכם. אנו גאות בכם, תלמידים יקרים, על כל מה שהשגתם. גאות בחריצות, בנכונות ללמוד, ביצירתיות, בחברות ובנתינה. גאות בכם למי שאתם היום. הנכם לידע וביטחון עצמי. היום אתם לא רק נפרדים מכיתה ו', אלא גם פותחים דלת חדשה לעתיד. עתיד מלא אפשרויות, עתיד מרגש. עתיד בו אתם תשמשו כמנהיגים, כיוצרים, כחולמים ומגשימים. לכו בעקבות חלומותיכם. אל תפחדו מכישלונות, לימדו מטעויות, היו סקרנים, שאפו גבוה, ותמיד תזכרו, אתם מסוגלים להכל, אפילו לשרוד מלחמה. ולכם, הורים יקרים, השכילו להקשיב לילדיכם, סייעו להם בשאיפותיהם וחלומותיהם, המשיכו ללוות אותם בדרכם, ולעולם יהיו שם בשבילם. ולסיום, אנו רוצות לנצל במה זו, ולחבק את משפחות החטופים, ולקוות שיחזרו אלינו לשלום במהרה. לחזק את חיילינו השומרים עלינו יום יום, ומסכנים את חייהם למען ביטחוננו ושלומנו. בעצם קיום הטקס הזה, אנו מראים לעולם את עוצמת הכוח הישראלי. אנו עם חזק ומאוחד, עם שאינו נשבר גם בעיתות קשות. הלוואי ונדע ימים טובים יותר, ימים של שלום ושלווה. אמן. אמן. שלכם. תודה למחנכות. תודה אחרונה וחביבה על ההורים היקרים שלנו. תודה שבחרתם ברננים. תודה שנתתם לנו את הזכות לגדול בו. תודה שתמיד האמנתם בנו ולא ויתרתם. שהייתם שם בשבילנו בכל התהליך. אהבתם וקיבלתם בהבנה. זה לא מובן מאליו. אני מזמינה את נציגי ההורים, הגברת בוסמה זורנו והגברת בת שבע בן ציץ לשאת דברים. מורים, הורים ובוגרים יקרים. לפני 6 שנים צעדתם איתנו לכיתה א', קטנים, מרוגשים וקצת מפוחדים. מאז ועד היום עברתם שלל חוויות, טובות, מענות ונעימות, אך גם מאתגרות, עם קורונה ומלחמות, עליות ומורדות. עם השנים גדלתם, התבגרתם, ואנו מאמינים שעוד תגיעו לגדולות. אז ככה, תקשיבו, זה המצב. אתם היום בוגרי כיתות ו'. זה נשמע קצת הזוי וקצת לא הגיוני, אך אכן סיימתם את בית הספר היסודי. במעמד מרגש זה כולנו תולים. אז מה אתם עכשיו? ילדים או בוגרים? על דבר אחד כולנו מסכימים. אתם פשוט מדהימים. ילדים שלנו, משאלתנו היא
שתהנו משנות הבגרות לפחות כשנות הילדות, שתדעו להבחין בין הטובים לרעים, שתהיו נאמנים לחברים, שאלוהים ישמור עליכם כל הימים ויעניק לכם המון מזל בחיים. והכי חשוב שתמיד תהיו בריאים עם חיוך על הפנים. אנו רוצים להודות להנהלת בית הספר, ובפרט למנהלת שרון סטאר, על האכפתיות והאוזן הקשבת, על התמיכה והדאגה המתמדת לכל הפרטים, הקטנים והגדולים, ושלמרות כל האתגרים, עשתה הכל כדי להמשיך את רצף הלימודים. כאות הערכה, נעניק לחזר פרחים מההורים והתלמידים. ולכם, צוות המורים היקר, שליווה אותנו במשך 6 שנים, אנו שולחים תודה עמוקה וכנה, אשר זכינו בכם מורים שהם מתנה. אנו יודעים שלהיות מורה זה דבר לא פשוט, הדבר דורש המון סבלנות, רגישות ונחישות. אנו מעריכים את ההשקעה הרבה, היחס האישי והלימוד, ומוקירים את הנתינה, העזרה והעידוד. הלכתם איתנו יד ביד לאורך הדרך במסע להצלחה, והייתם עבורנו מקור להשראה. תודה מיוחדת למחנכות הכיתות, יהודית ואיריס, שליוו את ילדינו בשנים החשובות, המאתגרות והלא פשוטות, בצל סבבים, אזעקות ומלחמה שעדיין לא הסתיימה. למרות המצב, הצלחתם להגיע לכל ילד וילדה, לתמוך וללוות בתקופה הקשה. תודה על רגעים טובים, שמחים, מרגשים ומלמדים, מילתי ותזכו לחנך עוד דורות רבים של ילדים. כאות תודה והערכה, ההורים והתלמידים מעניקים לכם זר פרחים. ולסיום, נאחל לכל חופשה נעימה בטוחה. נתפלל שכל החטופים ישובו לביתם במהרה, מחזור מ"ו, שיהיה לכם המון בהצלחה, ותזכרו שכל סוף הוא גם התחלה חדשה. אוהבים וגאים בכם, הורי כיתות ו'. אני הזמנתי אותו לאוהל, הוא ביקש מים, אני הייתי נחמדה, הבאתי לו חלב. אמרתי לו, בוא, שב, תנוח. הוא היה גנרל גדול, שר הצבא של כנען. אבל בזכות ישועות וניסים רבים, הלמתי בו בחוזקה והרגתי, ובכך תרמתי את חלקי ללחימה נגד צבא כנען. כל הכבוד, ישר כל חיל הגיבורה. מרים הנביאה, אני לא מאמינה. תודה. אנחנו אנשים יכולות הכל. העצמה נשית, גבורה נשית. תמיד הייתי אופטימית והאמנתי בטוב בכוח אמונה. כשמשה התינוק השגחתי עליי, תמיד האמנתי שהוא יגיע לגדולות, יגאל אותנו ויוציא אותנו מעבדות לחירות. כשחצינו את ים סוף, יצאנו בצופים ובחולות, ואחריי יצאו בנות ישראל. כל כך שמחנו שהצלחנו לחמוק מפרעה הרשע. תמיד קמים עלינו, לכלותנו, והקדוש ברוך הוא אצלנו נדם.
גדולים והגדולים. וכך כבשנו חבלי ארץ רבים ושלטנו ביד רמה במשך מאות שנים על ישראל. דוד המלך, דוד בן ישי, אני יפה עיניים. תודה, אין צורך. דוד המלך הצנוע והענק. האדם אינו נקבע לפי מראו, אלא לפי פנימיותו, תכונותיו ומידותיו. נחלנו עם תותחנים ועוד המון חילות. גיבורים, בני דורנו, נלחמים בגבורה ובאומץ. אתם חייבים להכיר אותם. הם ממשיכים את מורשתכם, הגנה על העם היהודי המיוחד כל כך. לא משנה כמה כואב להם, הם עושים הכל כדי שנוכל לחיות פה בשקט ובשלום. אבא, אתה הגיבור שלי. אתה וכל אנשי המילואים וחיילי צבא הגנה לישראל. אוכלים, זורקים בכיור, מתקלחים, זורקים בגבור. והכי קשה, לעבוד בבוקר. אני בבית ספר, אני ממהרת לעבודה. אני מקווה שסיימת את העבודה, גיבורנו במקרא. חבל שלא עשית עליי את העבודה. אני הגיבור צריכה להעיר אותך כל בוקר. סיימתי. העבודה שלי מעולה. יש לי הרגשה שאקבל ב100. שרים, תקשיבו. כיתה ו' 1. כן, המפקדת יהודית. הכיתה תעבור לנוח. עמוד נוח. קדימה, צעד. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל. מי משוגע, אני משוגע. מי משוגע, אני משוגע. מי משוגע.
בשיעור בזכות חיילינו, בעלי העוז והגבורה, השומרים מגבול הצפון והדרום. באיזו ברכה נברך אותם? שיחזרו הביתה לשלום. לשלום. אל משפחתם. גם בשעות החשוכות של הלילה, תמיד יהיה דבר קטן שיעיר לך את עצמך. גנה, אני לא מאמינה, זה אבא שלך. בתי יקרה, כל כך התגעגעתי אלייך. איך גדלת לי ככה? אבא, גם אני התגעגעתי. על מתי אתה פה איתנו? אתה תבוא איתי היום לחוג? היום כן, אבל מחר אני חייב לחזור למילואים. אבא שלי, אתה ממש גיבור, אני גאה בך. גם בשעות החשוכות של הלילה, תמיד יהיה דבר קטן שיעיר לך את עצמך, את הדרך הביתה, תמיד זה הכי חשוב לפני הצליחה. מיליון יקרות, כל הנוסטלגיה, לחפש היי אמא, בדיוק עכשיו ירדתי מהרכבת. יש משהו לאכול? אני מתה מרעב. כן, כן, תדליקי את הדוד. אני מתה למקלחת טובה. גם בשעות החשוכות של הלילה, תמיד יהיה דבר קטן שיעיר לך. יואו, אחותי, כמה שנה ראיתי אותך. חודשיים אני בעוטף. איפה את? אני בצפון, שומרת על הגבול. יואו, זוכרת איך תמיד דיברנו ברננים ובתיכון על שירות משמעותי? אין יותר משמעותי מזה. אין. נפגשות מחר לשתות משהו, בדוק. גם בשעות החשוכות של הלילה, תמיד יהיה דבר קטן שיעיר לך את עצמך, את הדרך הביתה, תמיד זה הכי חשוב לפני הצליחה. מיליון יקרות, כל הנוסטלגיה, לחפש רחוק את מה שנמצא לך מתחת לאף, כל פגישה זה מדי. מבית אביך אל הארץ אשר לך, ועשיך לגוי גדול, וברכך ויגדל שמך ויהיה ברכה. אבא, אני כל כך עצוב שדווקא אחי הגדול לא יכול להגיע לראייה לתורה שלי. אתה יודע כמה זה היה חשוב לי שהוא יהיה איתי במעמד הזה. אין מה לעשות, זה צו השעה. נשים וגברים נרתמים כדי להגן על המדינה הזו. כי אין לנו ארץ אחרת. יופי בני, קדימה, תמשיך לקרוא בתורה. וברכך מברך ומקלליך אור. גם בשעות החשוכות של הלילה, תמיד יהיה איזה יפה. רואי, איך עשית את זה? איך הצלחת להגיע? שאני אפסיד את העלייה הטובה שלך. זה יום משמעותי וכל כך חשוב של אחי הצעיר, אחי האהוב. רואי, איזה דווקא שמחים שבאת לפה. איך תמיד איבדתי אתכם? אין כמו משפחה! אז היום אתם בסרטון מה הכנתי לארוחת שישי? בואו תראו. אז אני עשיתי הפרשת חלב בצורת מפתח שיפצח לכם המסד, ועשיתי לכם דגים #דג, ועשיתי לכם חמין הכי קל בעולם. אז יאללה חברים, אם אהבתם את הסרטון תשימו לייקים, ביי. טוב, אז הכנתי כבר כל מה שהרין שלי אוהב. איך שאני התגעגעת אליו, שיהיה לי בריא. הבן שלי לוחם קרבי, הלך בעקבות אבא שלי, דוד שלי, אח שלי. תאמינו לי, אנחנו האימהות הגיבורות של המלחמה הזאת. ככה לשלוח את הילד שלך, לא לישון בלילות, לא לאכול, לנסות לתפקד בבית, בעבודה. לכל האימהות מגיע מדליות ועוד הכרה. לך, וכן שם לאחרך, לך. איך שאני התגעגעת אליו, שיהיה לי בריא. ירין, חיים שלי בלב, מה אתה עושה פה? התגעגעתי אליך. אמא, מה מתגעגעת? אני פה כבר מיום חמישי. הייתי בחדר שלי. חייל קרבי שלי, גאווה של כל המדינה. שלה. כן, של המדינה. תודה, אמא. אמא, ביי נס.
יש מגורה, אמא? חפש שמה בארון, למטה. בעצם, את יודעת מה בא לי? בא לי שוקו. שוקו? שוקו? אמרת שוקו? שוקו, שוקו וססון, שוקו, שוקו וססון, הנה שוקו, קיבלת שוקו, תמיד אהבת שוקו, מאז שהיית תינוק. תודה. איך נתת לי ככה? חיית אבי שלי, גאווה שלי, גאווה של כולם. גיבור שלי מטה, תמיד תהיה לי מלך העולם. אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, מנסה למצוא תשובות. חיילים וחיילות, בואו לאכול וליהנות.
חייל לוחם, חייל קרבי, בוא לאכול מהסטייק שלי. אנחנו כבר חודשיים מתנפלים פה על הקו ומנגלים לחיילים ולחיילות שלנו שאוכלו טוב. לפנק. למי נדאג אם לא לחיילים שלנו? הגענו מהעורף ישר על החזית. זה היום השישי בפעם החמישית שלי שאני מכינה עוף לחיילים בשבת. זה היום השישי בפעם החמישית שלך? זה היום השישי בפעם השישית שלי שאני מכינה דגים לחיילים לשבת. אני וחברות שלי מתגייסות ועושות כל מה שרק אפשר כדי להקל ולעזור לחיילים ולחיילות שלנו. סבונים, שמפו, קרם גוף, קרם רגליים, סכיני גילוח, קצף גילוח, קצפת, קצף אמבטיה. סליחה, אין אמבטיה, אנחנו הרי בשטח. שמעתי שיש פה חיילים שקר בהם בלילה, צריכים סמיכה וכרית. מה לא נעשה בשביל החיילים שלנו? היי, מה קורה? בוא תאכל איזה פרגית, אתה נראה לי רעב, אחרי כל כך הרבה ימים בשטח. איזה פרגית, זה בכלל לא בשר. בוא תאכל סטייק, לפנתיאון, אחרי כל כך הרבה ימים בשטח. וואלה, אנחנו מתעצים, תפסו אותנו מהגר ותחזור על הפיצה מהתאבון. מאז שאני במילואים, עליתי במשקל. רק הסטיק כבר לא תקן אותי. אז לא בתחשטויות, אתה מאמן בוא חום מתוך הדגים מרוקאים. זה הדבר, אגדה עם חלב. מה פתאום דעת? עוף? זה הדבר. אנחנו ממש מלאים, אנחנו כבר עייפים. עייפים? גמורים? יש פה סמיכות, כריות, בוא שים ראש. רוצה לתצפיחי? יש לנו פה מלא ציפי. וואו, קרית, זה מזכיר לי את הבית, החברה. איך אני נרגע אליה? לא דיברתי איתה מלא זמן. לא דיברת איתה מלא זמן? הנה, קח טלפון, תחייג אליה, עליי. הוא מתגעגע לחברה שלו? הוא מתגעגע לחברה שלו. איך קוראים לחברה שלך? לחברה שלי קוראים נועה. נועה? במקרה, ורק במקרה, הבאנו לך נועה! אמא שלי, אני פה, כל כך התגעגעתי אליך, כבר חודשיים שלא התראינו. מה? מי? נועה? אתם רציניים? אוי, נועה, כל כך התגעגעתי אליי. גם אני, אמא שלי, לא התראינו מעט החתונה של ניר ונירה. חתונה? עליזה, אמרו חתונה. חופה לפה! תראו מה זה, עם התגלה בסיטי פרטור. מכל קצוות הארץ והעולם התגייסו כדי לתמוך בלוחמים והלוחמות, באזרחים המפונים מעוטף עזה ומגבול הצפון. ושוב הוכחנו שכוחנו באחדותנו. עם ישראל חי! בקרוב תזרח השמש, את הימים יפים אלה, הלב נלחם בדאגות. כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו שקשה לראות. עם ישראל חי!
האמת, מתוק וטעם החיים. אם רק יודעים כיצד לטעום. וואלה, אם רק יודעים. ואני אוהבת לקרמל את העוגיות שלי עם סוכר דמרה. אין על דבר רע. הילדים שלי שיהיו בריאים, מה זה אוהבים? אני אלך רגע להראות לכם את העוגיות שלי. חכו לי. מה אתם מסתכלים? יש לי תפילה, אני סלב. איפה היינו? כן. מה אני יודעת? אמרתי איך אני ארגיל אותם לך דרך הבטן. הם רעבים מרוב פעילות, עצבנים, אמרתי נרגיע אותם. קיצר, הבאתי להם עוגיות. אמרו לי, זה עוגיות טוב זה, אבל זה מצמיע. תביא לנו משהו לשתות, תביא לנו קולה. אמרתי לו, תקשיב חמוד לי, אין קולה בבית. אני סוכרתית. התחיל להגיד לי, מים. הבאתי לו מים, לא סתם מים בטעמים. התחיל להגיד לי, פתוח? אמרתי לו, פתוח. פתוח? אמרתי לו, פתוח. קיצר, שינינו אותי אליהם, אבל מה שבטוח, שעומד אבל לא חלז אותנו. אני סומכת על השוטרים, על החיילים, כפרה עליהם. על בורא עולם אני הכי סומכת. אין עוד מלבדו. איך תמיד אני אומרת? מהלימון נעשה לימונדה. לא, אין לי לימונדה. יש לי רק מים בטעמים. טוב, עכשיו אני הולכת לתקן מים. למה לא מפסיק לומר שמתוק לא מתוק לו? אני אומרת לכם, זה רק בגלל הסוכר דמרה. כמעט שכחתי. תרקדו מתחת לכיסאות. שמתי לכם את העוגיות שלי. לא יזיקים לכם קצת מתוק בתקופה הזאת. מצאנו. רק לא לאכול עכשיו לא נלכלך את העולם לאכול בחוץ שיהיה לכם קצת מתוק. בוקר טוב תלמידים. בוקר טוב, המורה. מי את? אני המנהלת שרון. אך אני לא רק מנהלת, אני מנהלת קוסמת. קוסמת? באמת? מנהלת קוסמת? כן. יש לי יכולות מיוחדות. אני וצוות הפיות שלי נביא אתכם להצלחה, לבגרות, ללקיחת אחריות. פה תצמחו, תתמכו, ותבינו שכאן זה בית, כאן זה לב, ממש כמו משפחה אחת גדולה. בית, משפחה, צמיחה, וואו, אני מרגישה ממש כמו פרח. אנחנו הולכים לבלות ביחד 6 שנים. וואו, 6 שנים זה המון זמן. זה מלאת אלפים שנים. מלאת אלפים. מנהלת קוסמת, איך את יודעת ככה הכל? אמרתי לכם, כי אני מנהלת קוסמת, אבל לפני הכל אני מחנכת, ואני יודעת הכל, ויש לי גם עיניים בגב. זאת לא חוכמה, יש מצלמות מפוזרות בבית הספר. חמודה, יש דברים שלא מספרים. ויש לי גם מטה קסמים, שבעזרתו ניתן לראות את העתיד. רק אני מקווה שיהיה פה וי-פיי וזה יעבוד. אז בכיתות א' וב' תלמדו לקרוא ולכתוב, תלמדו תרגילי חיבור וחיסור. בכיתות ב' וג' אני רואה פה משהו מוזר. מה זה? פה קורונה?
קורונה, זה בירה סבא שלי אוהב לשתות ביום שישי בארוחה. אבא שלי אוהב וואן שטפן. הוא תמיד אומר לאמא, ציפי, קנית לקורונה? חמודות, לא קורונה כזאת. המנהלת, אני גוגליסטית. אפשר לבדוק בגוגל מה זה קורונה? כן, בטח המנהלת. קורונה. אז קורונה זה וירוס כזה, מדבק מאוד. יכניס אותנו לבתים, לבידודים, אבל בסוף ימצאו לקורונה חיסון, והכל יסתדר. בקורונה אני רואה אתכם במסכים שחורים וריבועים. מסכים שחורים, ריבועים קטנים? אני כזאת גדולה, איך אני אכנס לריבוע כזה גדול? עם קצת מאמץ ובעזרת צוות הפיות המדהימות שלי, כל אחד יכול לעשות הכל. בכיתות ד' וה' תנהלו שגרה רגילה. או סוף סוף שגרה. תלמדו כפל, שברים, רעיון גדול, תצאו לפעילויות, יהיו לכם חיים יפים, כאלה, שגרתיים. בכיתה ו', השנה האחרונה בבית הספר היסודי, תהיו מחזור מ"ו, הבוגרים של בית הספר. תלמדו, תהנו, תתמכו, ואז תפרוץ מלחמה. כן, מלחמת חרבות ברזל. זאת הולכת להיות מלחמה קשה, מלחמה עצובה, מלחמה על הבית. אני רואה שוב מסכים בריבועים שחורים. תחזרו ללמוד בזום. אבל קטן לכם, אתם כבר תהיו מיומנים. הולכת להיות תקופה קשה ולא פשוטה, אך נעבור אותה ונצא כולנו מחוזקים. בוקר טוב המנהלת שרון. קודם כל, מנהלת קוסמת. אני מבקשת. כן, בסדר. מה קרה לכם? למה איחרתם? טוב, תקשיב, זה היה ככה. אם אומרים לא צריך, אני מתעקשת. מקשיבה? מקשיבה. אולי נחש אותי נחש, אולי קרס אותי קרס. שרון בוקר טוב, מה נשמע? טוב, תודה. שרון בוקר טוב, מה נשמע? אמרתי כבר. אני הייתי מתחת לעץ שרתים, ואני איחרתי. שלא ממש הבנתי, אבל לא משנה. תודה לך ויום טוב. שבי חמודה, בתוכנית הירוקות שחתכתי לך זה ויטמינים. ביי. טוב, גם זה יכול לקרות. לענייננו, אז כמו שאתם מבינים, אתם הולכים לעבור מסע לא פשוט. בואו תלמדו, תהנו, תחוו אתגרים וקשיים. אבל צוות רננים תמיד יהיה פה בשבילכם. אנחנו סומכים עליכם. האמת, זה אומר שאנחנו ממש צריכים להיות גיבורים. זה בכלל לא פשוט. נכון מאוד. האמת, המנהלת, זה לא כל כך פשוט להיות כאן ילד. אבל אני מבטיחה שנסיים את בית הספר בגבורה, ואנחנו נהיה הגיבורים של בית הספר. שעון עולם דמעה
מיקרופון על הסטנד. יהודית, על הסטנד. מיקרופון על הסטנד. יש לך סטנד גבוה? יוחאי, אלחוטי בבקשה. הנה יוחאי ואלחוטי. שוב, מחיאות כפיים לגיבורים שלנו. בסיומו של ערב מרגש זה, ברצוני להודות ולהזמין לבמה, בראש ובראשונה, את המחנכות איריס ויהודית. בואו. ליפה בן דיין, יפה, איפה את? על הכתיבה, הבימוי והכוריאוגרפיה של ערב זה. יפה לי, אני לא רואה אותך, מחיאות כפיים. תודה לך עולם, תודה שהתנתתי לך. השיר הזה המבאבק. מחיאות כפיים מגיע לה. אתה מאוד מאוד קשה. אני רוצה להזמין את מי שהיה אחראי על הכנת התפאורה למורות לאמנות, סווטה והילה, וכמובן למי שהייתה חלק בלתי נפרד מכל האביזרים וההכנה. אני רואה אותה. איילת, מחיאות כפיים, בבקשה. גבי, בלעדיך? איך אפשר? בוא, בבמה. בוא, מגיע לך. מגיע, יפה, גבי, קדימה, תראה איזו אהבה, גבי, בוא. מחיאות כפיים, תודה רבה. בוגרים, גיבורים שלנו, בואו תעמדו, נעמוד כולם לשירת התקווה. לעמוד ו... יוליה ותמי, איפה אתם? מאחורי הקלעים, מחיאות כפיים ליוליה ותמי. תודה על הכל. מתנצלת ששכחתי, הכל בהתרגשות. See you.
שיהיה לכם ערב מקסים, ונתראה בשמחות. בבקשה, למי שיש מיקרופונים, להחזיר